שלום, תראו מה יצא. קינדר בואנו, אחד שוקולד לבן, אחד שוקולד חלב. וואו, שנה שעברה צילמתי על זה, עכשיו עשו מתכון חדש, וזה חדש. יש פה שוקולד לבן, אגוזי לוז. וואו וואו וואו, מי שרוצה פה לקרוא. וכאן בעברית יש לנו חלב כחוש. אוקיי, בסדר. בסדר. יוניליבר דויטשלנד. של יוניליבר. טוב, זהו. אז בוא נפתח, יש לנו פה לפתיחה. ונראה את הטעם של זה. זה היה ממש ממש טעים. תראו איזה יופי. טוב, עכשיו נפתח את השוקולד חלב. איזה יופי. טוב. כל קופסה כזאת עולה 35 שקלים. יש כאן 4. וואו. וואו. טוב, אז לבן. חלב, ימי. טוב, בוא נפתח ונפתח וניטע. וואו, איזה ריח. איזה יופי. אין על קינדר ולואקר, לא החלטתי. טוב, יש לנו כאן אחד. וואו וואו וואו, איפה אני אשים אותו עכשיו? טוב, נפתח את השני. וואו וואו וואו, אוי, צף. אופלי, אופלי. וואו, טוב, אתם לא רואים פה איך העמדתי את הגלידה, אז אני חייבת להראות לכם. בחיים צריך להיות יצירתיים, אז הייתי יצירתית. והנה שתי הגלידות שלנו. וניל ושוקולד לבן, שוקולד חלב, כמו בתמונות. טוב, אז בוא ניתן ונראה איך הם. וואו, איזה טעם של בואנו עם אגוזי לוז, משהו. ניתם גם את הלבן עכשיו. טוב, אז טעמתי את שניהם. פשוט וואו, ממש קינדר בואנו. ונתחיל מהשוקולד חלב והאגוזי לוז, קינדר הרגיל. ממש ממש טעים, אז כמו שכתוב, הם שינו את המתכון. מאוד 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 טעים. הוואפל עצמו ממש טעים קרנצ'י, כמו שאני אוהבת. הגלידה עצמה ממש הטעם של קינדר בואנו, מה שבפנים, אפשר אגוזים וזה, ולמעלה השוקולד זה מה שמצפה את הקינדר בואנו, מאוד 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 טעים, אהבתי, ממש אהבתי. ופה אותו דבר בשוקולד לבן, אז יש לנו כאן את השוקולד שמצפה את הקינדר בואנו, ובפנים זה השילוב אגוזי לוז בתור הגלידה. הוואפל עצמו ממש אהבתי, לדעתי הוואפל פה מנצח. בין הלבן לחלב, יותר אהבתי את הרגיל, הקינדר בואנו הרגיל אני הכי אוהבת. ממש ממש טעים שניהם. מאוד מאוד אהבתי, משתלב מצוין בין הגלידות הכי טעימות שאכלתי. נראה לי הגלידה הכי טעימה זה הקינדר בואנו הארוך שאכלתי. וזה אולי שנייה שלישית, ממש ממש טעים. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!